קבלו גלידת חלבון שתכתב לכם את הישבן. זה פאקינג 297 קלוריות ו-30 גרם חלבון. מוסיפים 200 מל חלב, אני אישית אוהבת נטול לקטוז, שמים סקופ אבקת חלבון, אני אישית אוהבת את של שוקולד לבן בייגלה של אלפא, שמים קמצוץ של קסטנטן גם, אני לא יודעת כל כך איך אומרים את זה, אבל פשוט עושה את הגלידה טיפה יותר סמיכה, אתם יודעים. פשוט מערבבים. ככה צריך לתת לכם המרקם פלוס מינוס, ושמה במקפיא לפחות ל-12 שעות. והנה עברו להם 12 שעות. וככה זה אמור להיראות אחרי שזה קפוא. שמים את הגלידה הקפואה אחרי קצת הפשרה בנינג'ה גלידה, מבריגים ולוחצים על הגלידה לייט. אז אחרי ערבול ראשון תראו איך זה אמור להיראות. זה ממש עיגולים קטנים קטנים קטנים. הולך להיות גלידת פיצוץ מטורפת. אני לוקחת 2 עוגיות אוריו כדי להוסיף 100 קלוריות. כמובן אפשר יותר, אבל קחו את זה בחשבון שזה מוסיף עוד קלוריות. ועכשיו אנחנו סוגרים, ואנחנו הפעם שמים את זה על הווריאציה של פלוס תוספות. סוד כמוס, גם כשאתם לא שמים משהו בתוך הבפנים, במקום לעשות ערבול נוסף, שזה לרוב מה שעושים, תעשו פלוס תוספות, זה יהיה לכם מרקם אחר לגמרי לגלידה. קבלו איזה מטורף זה יצא. זה פאקינג פחות מ-300 קלוריות וזה עם 30 גרם חלבון. אני מתה על זה. תקשיבו, זה יותר טעים מגלידת פיצוץ. תשלחי לחברה שלך שמתה על גלידת פיצוץ כבר עכשיו.